אז אחרי שפתחנו את החשבונות באיביי ובפייפל וחיברנו אותם אחד לשני, אנחנו מוכנים לפרסם את המוצר הראשון שלנו למכירה באיביי. הדרך שאני אראה לכם בסרטונים הבאים תתאים לכל מוצר שתבחרו לפרסם, ולא משנה מה הסוג של המוצר הזה, כל עוד אפשר וחוקי לפרסם אותו באיביי. אז לפני שנוכל לפרסם את המוצר הראשון שלנו, אנחנו צריכים להכין שלושה דברים כדי שהפרסום של המוצר יהיה מהיר ופשוט. אנחנו צריכים להכין תמונה או תמונות של המוצר כדי שהקונים יראו מה הם קונים. אנחנו צריכים לכתוב תיאור קצר של המוצר, באנגלית כמובן, שמסביר בעצם מה בדיוק הקונה הולך לקבל. והדבר השלישי שנכין יהיה כותרת למוצר, עם מילות מפתח רלוונטיות, כדי שהקונים שיחפשו את המוצר שלנו באיביי יוכלו למצוא אותו לפי החיפוש שלהם. בסוף התהליך הזה תהיה לנו אפשרות לבנות דף מוצר שלם עם התמונות של המוצר, התיאור למוצר והכותרת עם מילות מפתח, ונוכל להתחיל בתהליך הפרסום של המוצר למכירה באיביי. אז אתם מוזמנים להיכנס לשלושת הסרטים שיסבירו לנו על כל אחד מהתהליכים האלה, ואני אראה אתכם בווידאו הבא על צילום תמונה למוצר.